פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב המתים קושיה ידועה, הרי יודעים שאלעזר הוא בן אהרון הכהן, אלא שהשבטים היו מבזים אותו ואף רצו להורגו, ואמרו, ראה בן פוטי זה שפיטר אבי אביו עגלים לעבודה זרה, הוא הרג ראש שבט מישראל. כלומר, האדם הזה, הסבא שלו זה יתרו, שהוא עובד עבודה זרה, והוא אלים כמו עובד עבודה זרה. יודעו, עובדי עבודה זרה הם אנשים אלימים, הם נותנים פורקן לכל נטיותיהם, כולל נטיית האלימות, שהיא עם נטיית יצרד עריות, שני הנטיות הכי חזקות, יצרד עריות ויצרד רציחה, ואכן הוא רצח. זה הכל. רצו, נאספו בו, רצו להרוג אותו. יצא בת קול ואמרה, לא, פנחס בן אלעזר בן אהרון. הוא בן אהרון. כי אביו, אלעזר, לקח לו מבנות פוטיאל. פוטיאל. יתרו. לא, הוא עשה את זה בתור צאצא של אהרון. אהרון אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. וגם אחר כך אישור לזה, הרי נותן את ברית שלום, ועוד אישור לזה, אני ברית כהונת עולם, ועוד אישור לזה שנעצרה המגפה. נהרגו במגפה 24,000, וגם ראשי הסנהדראות הקטנים, שרי 10, שרי 50, שרי 100, הרגו כל אחד שתיים. 88,000 שרים, 174,000 נידונו למוות, סך הכל 200,000, ותעצר המגפה. אבל איך הוא עשה את זה בתור אהרון? אהרון אוהב שלום, אוהב שלום, אוהב את הבעיות, כמובן התורה. תשובה, אהרון הוא באמת אוהב שלום, ולפעמים בשביל השלום צריך לנהוג בתקיפות. אהרון הכהונה חסד, לוי דין, ירגו איש את אחיו, הוא כהן אבל הוא גם לוי, גם שמעון ולוי אחים ננזפו קשות. לפעמים בשביל השלום, בשביל החסד, בשביל האהבה, צריך לפעול בתקיפות. הכהן הוא גם לוי. הכהן הוא חסד, הלוי הוא גבורה, אבל יש גם ספירת העומר, גבורה שבחסד. בתוך החסד יש מרכיב של גבורה בשביל החסד. איזה חסד הוא עשה?
מה זה איזה חסד הוא עשה? ותעצר המגיפה. מתו 200,000, 24,000 מבגיפה, השאר נידונו למוות. אבל גם 24,000 זה הרבה. אז הוא עשה חסד. כלומר, הקנאות תלוי למה אתה משתמש, לטוב או לרע. עוד משהו זכה פנחס זה אליהו. אמנם זה הרבה זמן, אז או שהנס הוא חי הרבה זמן, או שהכוונה ביה שנייה, גלגול נשמות. הכעס, קנאות, הוא דבר, אבל תלוי במניע. אבל כבר ראיתם פעם בן אדם שמתנהג בקנאות, בעצבנות, בכעס, והוא חושב שזה לא טוב? תמיד הוא חושב שזה טוב. תמיד הוא מפתה את עצמו שזה בסדר. אז מה נעשה? שואלים. והיקום מתוך העידה, ודאי מתוך העידה, אלא מאיפה, מתוך מה? לא, העידה זה משה רבינו, הוא הלך ושאל משה רבינו. מה הדין? מצא אותם בוכים. אמר בכו? לא הנושא כרגע. אמר משה רבינו, לימדתנו. בועל כותית בפרסי הקנאים פוגעים בו. נכון, קריינה דאיגרתא לבי פרוונקא, קורא האיגרת, יהיה השליח. לך ותעשה את זה. קיבל פקודה ממשה רבינו, אז זה בסדר. שמעון ולוי לא התייעצו עם יעקב אבינו. יעקב אבינו אמר להם, לא שאלתם אותי. הייתי אומר לכם לא לעשות את זה. שמעון ולוי עשו מה שנקרא בימינו מעשה גולדשטיין, מי שיודע מה זה. אתם לא יכולים לעשות דבר כזה. אתם רוצים להרוג את שכן בן חמור, אין בעיה. אבל מה עם כל העיר? מה זה תג מחיר? ככה המדרש מסביר. עקרו שור, שור, שורה של אנשים. זה הבעיה, שורה של אנשים. שור, שור. אם כן, מי שכועס, יש חשד למניע לא טוב. אולי זה פורקן אלים. בר כפרה, שיעור, הביאו פרגיות. תלמיד אחד לקח, בירך, אכל. לעג עליו תלמיד אחר. אמר בר כפרה, אני כועס. לא על מי שלקח ובירך על הפרגיות. יש סדר, סדר ברכות. לא מיד לא. אלא על הלועג. אם הוא לא יודע איך מברכים, למה אתה לועג עליו? כעס עליו. אחרי זמן, מה הוא אמר? לא על הלועג אני כועס, אלא מי שאכל. תראה, אם אתה חושב שאני לא יודע ברכות, ולא צריך לשאול אותי, יש לי סכן לבן, צברתי ניסיון. יכולת לשאול אותי. למה הוא לא אמר מיד? כי זה יכול להיות. מתוך עצבנות, שהוא פגע בו. איך הוא יכול לדעת? אם הוא נוזף בו בגלל שהוא נפגע, או הוא נוזף בו כי הוא עשה מעשר. חכה, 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 חכה. נזל. שניהם לא סיימו שנתם. אבל זה לא הנושא שלנו. אז אדם, הוא הלך ושאל את בית הדין של משה רבינו. ובסוף זה בסדר. דוגמה,
يمكن لفهمين كينا زي توب دوغما كينا زي توب كينا تيشتو إشتو خوشيت با شي نوفت أزما يشب شكل ما زي خوشيت خوشيت ولا يخول نفش لا יש ידי ייחוד ויש ידי נזיפה. כלומר הוא התריע לאשתו, הוא אמר לה נמאס לי שאת מתייחדת עם פנוני, את כל הזמן מסתגרת איתו, אני לא יודע מה את עושה איתו, אבל אני מבקש לא להסתגר איתו. יש עדים שאמרה את זה, עדי כינוי, ואחר כך כן הסתתרה איתו, אז יש עדי סתירה. הוא לא סתם אומר דברים, אבל יכול להיות שהם שהיא לא נעפה, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל אז הבעל הוא קינה לאשתו, ופנחס קינה לכנסת ישראל שהיא אשתו של הקדוש ברוך הוא, ושהיא זינתה, נעפה עם אלוהים אחרים. הרי יודעים, בנות מדיין, היה להם כזה חנות, מכרו כל מיני דברים קטנים, בבקשה כנס, תקנה, בוא, הנה, בוא את ההזדמנות, תעבוד עבודה זרה. לא רוצה, נעפה איתו, נעשה רך, עבד עבד עזר. אז אי אפשר לשתוק דבר כזה, צריך קינה, תלוי על מה ותלוי מתוך איזה מניע. אני זוכר סבא שלי, הוא היה נואם גדול, הוא היה מדבר בבית הכנסת, צועק על אנשים, על מה שהם לא בסדר, לא זוכר מה, נורא. הוא לא היה הרב, הוא לא היה רב, ולא רב של בית הכנסת, אלא נתנו לו. היה עולה על הבימה, צועק על אנשים. הייתה אווירה, כאילו איזה כל השמיים, עננים כבדים, שחורים, נוראים. ופתאום הוא מחייך ומדבר באהבה, וכל העננים השחורים נעלמים והשמש זורחת. אז ידעו שהוא לא מדבר ככה מתוך שנאה, מתוך קנאה, אך מתוך שנייה הוא משתנה, אלא מתוך שהוא אוהב את אשר יאהב יוכיח. ומעשה שהיה לי מורה למתמטיקה, והיה צועק על התלמידים על שלא למדו טוב. מתמטיקה כידוע זה מקצוע שלו, זה מקצוע של שר בעלי חיים, והיה צועק וצועק, טוב רק רמי ומה תתאמצו, מסתובב על הלוח. אני ישבתי בספסל ראשון, הוא היה בצד שמאל, בצד ימין, הסתכלתי בצד, אני עושה ככה, להתאפק, לא להתפוצץ מצחוק, כי זה היה הכל הצגה. הוא לא שנא אף אחד, הוא אהב את כולם, רק ראה צורך לצעוק, אפילו שמו היה קירוב, כמו כרוב, מלאך, אני עושה ככה, לא להתפוצץ. כשהיה מתחיל, מרגיש שמתפוצץ מצחוק, היה מכך. זה לא מתוך שנאה. וגם פנחס, זה לא מתוך שנאה שהוא הרג את זמרי בן סלום. אגב, נזכרתי בדיחה. הייתה קהילה והיה חזן, חזן יפה, ביקש תמיד עלה, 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 נתנו לו, בסוף כבר לא יכלו יותר לעלות. הוא אמר, אני רוצה משכורת כמו הרב של הקהילה. אותו דבר, הרב החזן, הרב של הקהילה קראו לו פנחס. אמר אחד בוועד,
עושה מעשה זמרי ובקש שכר כפנחס זמרי ושאר כן מה הוא רוצה אין מקום שאדם יכעס ברגש על הרע בעולם? כן השאלה אם הוא כועס על הרע או שהוא פורק מאוויים אלימים זאת השאלה ודאי צריך לצעוק על הרע אז אנחנו מדברים כל הזמן אם אפשר לדבר עם הרע בדינות ולומר תשמע רב רע אתה רע בוא תעשה תשובה רע ודאי זה יותר טוב אבל אם זה לא מועיל ואיך פנחס ידע שזה לא מועיל הוא ידע שזה לא מועיל גם משה רבינו ידע שזה לא מועיל חייתה היה ניגש אליו ואומר לו תשמע רב פנחס ככה לא מתנהגים מה זה? מה זה? אבל משה רבינו ידע שזה לא יהיה גם פנחס ידע שזה לא יהיה גם אני יודע שזה לא יהיה איך אני יודע? היית שם? לא אחר כך אני אגיד איך אני יודע שזה לא יועיל אז בספר מסילת ישרים בסוף פרק י"ט הוא אומר לאהוב ולאהוב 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 אבל לפני זה קינה שאדם יקנה לשם קודשו שונאת מסניו משתדל להכניעם במה שיוכל כדי שתהיה עבודתו יתברך נעשית וכבודו מתרבה ומה שאמר דוד עליו השלום הלא מסנך השם אסנה ובתקוממך את כותת תחזית סינה סניתים אליהו אמר כנו קינתי לשם צבאות וכבר ראינו למה זכה בעבור קינתו לאלוהיו כמאמר הכתוב תחת אשר קינה לאלוהיו ויכפר על בני ישראל וכבר הפליגו חמינו זל לדבר במי שיש בעדו למחות ואינו מוחה וכולו מדלג מי שאוהב שמו יתברך לא יוכל לסבול ולראות שחללו אותו חס וחלילה ושעברו על מצוותיו מובן מלם מה שאתה אומר הוא מעריך על זה שם זה פשוט כי מי שאוהב את חברו אי אפשר לא לסבול שיראה מכים את חברו ומחרפים אותו ובוודאי יצא להגנתו תלוי במניע האם המניע הוא מניע אלילי שאדם הוא אלים כל אדם אלים הוא רוצה להיות אלים מחפש תירוצים לגיטימיים להיות אלים כגון להרוג את זמרי אגב היה יישוב אחד טוב הוא עדיין קיים היה בחור רוסי ואמרו שהתחתן עם גויה, שהוא חי עם גויה. זה לא היה נכון, היא לא הייתה גויה. היא לא יודעה עברית, והיה גם לשם ניברוסטלשיגרבצ'יק, אבל היא לא הייתה גויה. אבל היה שם פנחס אחד. התנפל עליו עם סכין. רק הוא לא ידע שהזמרי יש לו חגורה שחורה. והזמרי פירק אותו, ועד היום הזה הוא על כיסא גלגלים. לכן, אם אתה רוצה להיות פנחס, מלבד שצריך לשאול את משה רבינו, גם צריך חגורה שחורה, בסדר? איך הוא לא פירק את, איך הוא לא פירק את, איך זמרי לא פירק את פנחס? כתוב, נעשו לו ניסים, שהוא יצטרך להיכנס, וזה, ולצאת, ולא הצליחו. נס, טוב? זה גם הוכחה. שהוא סדק. אם כן, תלוי מה המניע. כגון מי שמקנה לאשתו. אגב, סוגריים, יש אומרים, למה איש המוניון ואיש מוניון? הבנתם את השאלה? למה אישה שחשודה בניוף עושים לה את כל התהליך הזה ואיש לא עושים לו. הבנתם את הקושיה? קושיה פמיניסטית. תירוץ.
ומניין לך שלא עושים לו? זה לא כתוב בתורה. עכשיו הכל יהיה כתוב בתורה. יהיה לנו חומש שיוסף כל הספרים. יהיה חומש, זה מטריילור. חז"ל אומרים, גם רש"י מביא את זה, שם פרשת סוטה. כשעושים בבית המקדש את הדבר הזה לאישה סוטה, בטנה, צווה וכולו, אותו דבר קורה לנואף, בכל מקום שהוא. פעם אמרתי זה בשור של נשים, אמרו איפה זה כתוב? כתוב בגמרא, לא זוכר איפה, כתוב ברמב״ם. הוצאתי הרמב״ם, בדיוק נפתח באותו דף, כי בפנים היה כרטיס קטן על בית מלון. אמרתי ודאי, ניוף זה בבית מלון. רש"י לא מביא את כל הסיפור, הוא אומר בקיצור, כפי שמובא במדרש. עיין במדרש. אם כן, כן. אם המניע לבחינה הוא מניע חיובי, אבל מעורב בו גם פורקן. אז זה לא טוב. צריך שיהיה נקי לגמרי. אם אדם עושה מצווה ומעורבב, לא לשמה, זה בסדר. אבל יש שני סוגי לא לשמה. יש לא לשמה חיובי, ויש לא לשמה שלילי. לא לשמה חיובי, הוא לומד בישיבה כדי לקבל מלגה. פה אין סיכון, זה מלגה אפסית. אבל נגיד, לקבל מלגה זה חיובי. או הרווק לומד בישיבה כי הוא מקבל מיטה חינם, מזרון, אוכל חינם. בשביל זה הוא לומד. בסדר, אין סיכון פה, אבל עקרונית. אבל יש גם לא לשמה שלילי. כגון להתגאות, כגון לקנטר. אז זה נאמר, כל העושה דבר שלי, נשמע מו, נוח לו שנפחה שלייתו על פניו ולא יצא לעבר העולם. אז יש או תשובת רבינו מנוח, עובד בשולחן ערוך, הוא מתרוצץ בכל הגולה, מוכר תפילין, אנשים לא עם תפילין, אבל הוא גם מרוויח מזה. בסדר גמור. גם בשביל להרוויח, גם, בסדר. אבל להיות תוקפן זה שלילי. אז אם זה מתוך פורקן דבר כזה, אבל איך אדם יכול לדעת? שאלה טובה. שאל את משה רבינו. כן. אישה סוטה, אומנם מה שקוראים לאישה קורה גם לגבר, אבל כל ההתייחסות של התורה היא לאישה. נכון, כי האישה היא אם הבית. האישה היא עם כל חי, האישה היא אחראית הבית, האישה כל כבודה בת מלך פנימה, היא אחראית למה שקורה שם. כותב הרב קוק. מה הרב, לגבר בעיקרון מותר שתי נשים. מה? לגבר בעיקרון מותר שתי נשים. בעיקרון מותר שתי נשים, וזה לא ניוף. מתחתן, מתחתן. מה זה שתי נשים? מותר לי שתי נשים? בואי, אני נשואה, מותר לי שתי נשים? אתה, אל תיקח שתי נשים, קצת מתחיל ככה עם השאלות. אומר הרב קוק, אומרים לא, הרב קוק הוא לא כזה. הרב קוק הוא כולו ממרח שוקולד. תלוי במה. תקחו את האגרות שלו, תקחו במאמרי אריה. תלוי מה. שמונה כבשים, ו' ר' ד'. האהבה האלוקית כשהיא באה למדרגת העליונה מתהפכת היא לתכונה של קנאת השם במידתה הטהורה. אז איננה עוד כוח נפעל מהציור העליון האלוקי, אלא מתהפכת לכוח פועל. מה זה כוח נפעל? אוי אוי אוי, יש דברים רעים. טוב נו, רחמנות על היהודים. לא, כוח נפועל. וכל המהות העצמית מתהפכת לתכונת האהבה ומתפשטת בכל הרוחב של חיים וגיונותיהם ופעולותיהם. כלומר, הקנאה, אהבת ישראל,
זה לא רק דבר פסיבי. לפעמים צריך לפעול. אותו דבר, מלחמת הדעות. מסכת, ספר אורות קוף למד א', הקינה נגד הדעות הרעות. למשל, אבל איך אני מקנה? אולי הוא צודק ולא אני? אם אתה בטוח שאתה צודק, איך זה? יכול להיות בטוח. שלוש שמות מידה. מידת אחת. כלליות. כלליות. ודאות. כלליות. מיוחדת. אני אומר את זה לא מכוח ספק. יש לי הוכחות ודאיות. כלליות. מה שאני מסביר מילה. בתורה אפשר להסביר אחרת. כן, אבל מתוך 50 מקומות שזה מופיע, זה הפירוש המתאים, מחזק. הוא מביא דוגמה, אסטרונומיה ישנה, אסטרונומיה חדשה. אסטרונומיה ישנה, הסבירה, היה לה הסבר אחר לכל תופעה אסטרונומית. קטלוג של הסברים. אסטרונומיה חדשה, בשלוש אותיות, F שווה M גמא, הסבירה את כל האסטרונומיה וכל המכניקה. משכנע. ולכן, אתה לא יכול להיות סבלן כלפי דעות אחרות. האלילות, כתוב בספרות התשובה, היא סבלנית, היא ותרנית. אל כזה, אל כזה. יש המון אלים, לא יודע כמה. עשרות אלים. בהודו מיליון אלים. לא משנה. אבל גם אצל היוונים ואצל הרומאים עשרות אלים. אחר כך הרומאים כבשו את יוון, זיהו את האלים. זאוס, יופיטר. ונוס, אפרודיטי. למה לעשות אלים אשכנזים ואלים ספרדים? מה זה להתאחד? כמו אדם שיש לו שתי שמות, דוב באר, זה אותו דבר, זה ביידיש, אריה לב, זה אותו דבר, זלף, זב וולף, אותו דבר. אז אותו דבר, השמות שלהם, מה זה משנה, אל זה, אל זה, כל האלים בסדר. לא נכון. האמת, אומר הרב קוק, אין הפחדנית, אין הביישנית, אין הפשרנית. ולכן הוא זכה לברית שלום. אבל אתה חושב ששלום? זה שמקבלים את הדעות של כולם? מה שנקרא בימינו הכלה. הכלה או הלכה? הלכה זה לא הכלה. כן, לא, כן, לא. לפעמים יש שתי דעות, נדיר. יכול להיות, הלכה שיש שתי דעות. אבל הכלה, הכל מותרים לך, הכל שרויים לך. עכשיו, שאלנו שאלה, איך אני יודע שלא היה מועיל לדבר עם פנחס? עם זמרי, כי זמרי עשה את זה בפרסיה. אתה רוצה לחטוא, תעשה בצינה, ראש שבט, תיקח באוהל, גם אז זה אסור, אבל לפחות תעשה בצינה, כמו שאומרת הגמרא, מי שיש לו יצר, יצר, לא מתגבר, יצר, ילבש שחורים, יתעטף שחורים, ילך למקום, שלא מכירים אותו, יחטא שם, ולא יחלל את שם השם. גם לחילול שם השם זה נורא, אבל אם חילול עוד יותר, אתה רוצה לחטוא, תתחבא. לא, לעיני כל העדה, הוא בא איתה.
כלומר, זה אידיאולוגיה. בעצם שאלנו למה משה רבינו בכה. מובא ברש"י. אמר לו משה רבינו, אמר לו זמרי, אתה גם התחתנת עם גויה, עם ציפורה. לך תסביר שציפורה התגיירה, ולך תסביר שזפני מתן תורה, ולך תסביר. אין עם מי לדבר. הוא עושה את זה בפרסיה. כלל גדול. כל מי שרוצה לחטוא. אבל זה לא נעים. הוא בונה אידיאולוגיה התומכת בחטא. הראשון, נמרוד. איש צייד. צודה את האנשים. שובה אותם, משכנע אותם. שכנעו לבנות מגדל בבל. כל שחיתות שמתפשטת, היא מוצאת, היא בונה על עצמה אידיאולוגיה תומכת. הייתה לו אידיאולוגיה תומכת לזמרי, מה זה משנה? מה זה משנה יהודיה וגויה? למה אתה כזה גזען? ציונות גזענות, למה למה למה? מה, מה זה משנה? אם היא נשואה לי או לא נשואה, נגיד בגלל מזגוגים את הבת זו, אתה כזה קטנוני. ומה זה משנה אם זה חד פעמי או לא חד פעמי? חד פעמי, אז מה זה חד פעמי? מה אם אתה אוכל ביסקוויט חד פעמי? אתה יכול לאכול כל יום אותו ביסקוויט? ונגיד, אתם עושים גזגיני. אין עם מי לדבר. עושה את זה בפרסיה. כדי לבנות אידיאולוגיה. ידעו ישראל שעבודה זרה אין בה ממש, ועבדו אותה להתיר להם עריות בפרסיה. כי אחרי זה צריך לעשות בסתר, ואם מגלים עושים לו נו נו נו, בפרסיה. דוגמה, אלה שמתרתנים איש עם איש ואישה עם אישה. כל הדורות היה דבר כזה, אבל עשו בצינה, לא עשו מזה דגל. עכשיו לא, כדי שיהיה מכובד, עושים מזה דגל גדול וזה, ועושים איך זה נקרא, מצדים ועניינים ודברים, כדי לתת לזה לגיטימציה, ואז אפשר ברבים, הכל טוב, הכל יפה, הכל נחמד. אין היום כמות יותר גדולה מפעם. כמה אחוזים. אבל אז לא עשו מזה דגל. אבל אלילות, אם החברה שותקת, זה מתפשט. צריך לעצור את זה מיד. מיד, שזה מטריד להתפוצץ. ומעשה בבן אדם, אני, שהייתי בקיבוץ שדה אליהו, כשעליתי לארץ, מקום נחמד, כוחול קיבוץ דתי, ובבית הכנסת לא דיברו בתפילה. יפה מאוד. יום אחד, בספסל האחרון, אחד העיז לדבר, כל בית הכנסת הסתובב, נעץ בו עיניי. זהו. אף אחד לא דיבר יותר במשך 20 שנה. צריך על המקום לעצור את זה. ויש אחד כתב, כמובן שכחתי שמו, יצירה שנקראת קרנף. יש בן אדם, הוא מגיע פתאום, ראש של קרנף. מצחיק, מה זה אני אגיד? טוב, מחפת. עוד אחד, עוד אחד. בסוף, צוחקים פחות, מתרגלים. בסוף, כולם יש להם ראש של קרנף. חוץ מאחד, רגיל, צוחקים עליו. זה ביקורת על החברה שלא הרסה מיד את הנאצים בציוץ הראשון. אחר כך אי אפשר לעצור את היטלר. מאוחר מדי. הוא תפס שלטון, הוא זה, השתלט.
היה מיד לעצור אותו על המקום. פעם קראתי סיפור, מישהו עם סיפור. הנוער הגרמני, האס-אס, נוער אס-אס גרמני, היה להם שיר. כאשר דם ניתז על סכין, דם יהודי, היודנבלוט ניתז על סכיני, טוב לי, טוב לי, גוט. בחור צעיר, יהודי, התעצבן, הלך, הרג את היטלר. כתוצאה מזה, הגרמנים עשו פוגרום, הרגו 30,000 יהודים. עד כאן הסיפור. נכון, סיפור מביך? מאוד מביך הסיפור הזה. יש עוד אחד כתב ספר, ברטול ברכט, פחות אני זוכר את השם, גרמני. העלייה הנמנעת, לא הבלתי נמנעת, הנמנעת של ארתורו ווי. ארתורו ווי ראש המאפיונרים באמריקה. הוא עושה מה שהוא רוצה, הורג בכל הכיוונים וכולו. אין מה לעשות נגדו, חזק מדי. אבל למה נתתם לא לעלות? היה אפשר למנוע. העלייה הנמנעת של ארתורו ווי. גם הוא. ביקורת, הוא היה בגרמניה, ברח מגרמניה לאמריקה, ביקורת על הנאצים וכולו. אז כשיש תופעה רעה, צריך לחסום אותה, מיד. זה מה שעשה פנחס. אדם חוטא, חוטא, אבל הוא עשה מזה אידיאולוגיה, הגיב מיד. כמובן, עכשיו, כל זה, כותב הרב קוק כמה פעמים, כל האליליות שבעולם הם סניפים של אלילות אחת. זה פאור. מה זה פאור? אדם עושה צרכיו מול האליל. זהו. כלומר, הלכלוך, הצועה, זה קדוש. למה זה לא קדוש? זה לא טבעי? צריך להיות טבעי. אדם אין לו, אז יש לו עצירות, צריך לרופא. זה טבעי, אז לא, מה אתה מתבייש להיות טבעי? זה עבודת הפאור. זהו. זה יסוד כל העבודות הזרות. כל יצר, תן לו, הרי הוא טבעי. מדי כל יצר הוא טבעי, כך השם ברא את העולם עם יצר, את האדם עם יצרים. אבל זה לא הטבע העמוק של אדם, טבע העמוק, זה הנשמה הפנימית של האדם. ולא הלכלוך, עבודת הלכלוך, אז יש הפאור זה לכלוך. אם הצועה היא דרך לעבוד את האל, אז כל לכלוך, כל צועה, כל מה שאתה רוצה, אז כל זרם אלילי ממציא משהו אחר. תן לי להיות טבעי. אתם הדתיים לא נותנים לנו לחיות. אתם חונקים אותי. תנו לי לבטא את עצמי. תנו לי לממש את עצמי. כל זה, אלה ביטויים אליליים. האלילות המודרנית, פוסט-מודרניזם. אין. תן לי להיות חופשי, אבל אין בין חורים אלא תורה. אבל ודאי צריך להיות טבעי, אבל הטבע זה הנשמה. וכיוון שהאדם הזה הולך נגד הנשמה, הוא בדיכאון. אין מה לעשות. להשקיע את הדיכאון, אלכוהול, סמים וזה וזה. דיכאון. האנשים האלה, ההפוכים, זה האחוז הכי גדול של מתאבדים. הם בדיכאון. הנשמה, לא, אי אפשר לרמות אותה. למה הלכה ולא הכלה? כי הכלה זה אנושי. והלכה זה אלוקי, זה ריבונו של עולם, שנתן. פוסט-מודרניזם, אין ערכים מחייבים.
אין אמת. פוסט אמת. מילון אוקספורד, עדכון שנתי, המילה הכי משומשת, פוסט אמת. אין אמת. אין משפחה. למה צריך משפחה? בשביל מה משפחה? סתם בלבול מוח. נכון? אין איש ואישה. כל אחד הוא, אם רוצה הוא איש, אם רוצה הוא אישה. אם הוא רוצה הוא הופך לאיש אישה, או לאישה איש. אם הוא רוצה הוא גם איש גם אישה. מה הבעיה? אין לאום. אין דת. אין יהודי. אין גוי. אני יהודי. זה הנרטיב שלך. נרטיב הכוונה סיפור. אבל אם מדברים לטינית, זה יותר עושה רושם, כי אנשים לא יודעים לטינית, לא יכולים להתווכח. נרטיב זה סיפור. נרטיב שלך, שאתה אישה, בבקשה. הנרטיב שלי, שאני איש, בבקשה. איש איש, ונרטיבו. אתה נגד הנרטיב שלי? אתה מגעיל, אתה שונא, אתה מציס, יש לך פוביה. פוביה ביוונית זה סינה, אבל שוב, זה יותר כזה, לא מבינים מה זה יותר. יש לך פוביה, אתה הומופוב, אתה זה מהפוב. כל זה הטכניקה. תומר פנחס, הוא היה פוסט מודרני די מוצלח. גם עבודת הפאור, המצאתי מילים, מילה. כל שנה אני מציא מילה אחת. במקום פוסט מודרניזם, פאור מודרניזם. זה אני המצאתי. אם אני רואה מישהו שטוען שזה הוא המציא, נזכור מה פנחס עשה. זה רצוני. חוקר אחד אמריקאי, מישהו שלחה לי, לא, אני הסתכלתי 10 דקות, לא הייתי סבלנות, סרט שעה וחצי. הוא ריין אנשים בכל אמריקה, אנשים פשוטים, אנשים בחנויות, ברחוב, מטפלים, פסיכולוגים. מה זה אישה? אף אחד לא יודע לענות לו. אישה, זה אישה. זה הגדרה, זה. אישה זה עדין. מה, אני לא עדין? אישה זה מי שאומר שהיא אישה. זהו. אפשר לשנות, כן? אדם אומר, אני שומר במתחן, והבחורה אומרת לי, האיש הזה נכנס לשירותים של הנשים. אמרתי, למה אתה נכנס לשירותים של נשים? אני אישה. לא, הוא לבוש כמו איש, הכל, זקן, גזר. מה זאת אומרת האישה? הנה, החוק, יש לו כיס מוכן, אדם מחליט אם הוא איש או אישה. הוא אומר, מה אני אעשה? אני אזרוק אותו, אקח לבית הסוהר. מטורפים לגמרי. כי זה הגדרה. אישה, זה מי שמחליט שאישה. גבר, זה גבר. כמובן אפשר לשנות. כדי שלא יהיה... רגע, מי את? מה את אומרת? כן, נו. רב, מיכל בת שאול, אמרו שהיה לה נשמה של זכר. מה זה אומר? זה משהו אחר. אדם הוא זכר, אדם הוא נקבה. יכול להיות, זוכרים את לאה. הייתה צריכה להיות בן. לאה התפללה, בת. כלומר, יש לה מבנה גנטי לאה של בן, אבל עקב השפעה הורמונלית היא בת. השפעה הורמונלית על העובר זה מכריע. אבל מה זה קשור נשמה? אנחנו מדברים על הבן אדם, איך שהוא. את כל אדם מחליט מה שהוא רוצה. הרצון שלא קובע וכולו. אין טוב ורע. הבנייה חברתית. כל אחד מחליט מה טוב מה רע.
יש שעון. מה טוב, מה רע? סיפרתי לכם פעם מה שראיתי. אלטרנטיב מאץ, נכון? יודעים? אתה יודע? טוב, כיוון שאני אוהב את זה, אספר. ומי צריך לחזור על הלימוד? אינו דומה חוזר על הלימוד חצי פעם מאשר שלושת רבעי פעם. המורה אומרת לילד בכיתה, כולם יצאים, תחכה רגע. קיבלת אפס, כי כתבת שתיים ושתיים, 22. 2 ו-2 זה 4. לא, נכון, זה 22. בוא, תסתכל. 2. כמה זה? 22. לא נכון, זה 4. לא נכון, 22. בוחר, דופק את הדלת ועולה. למחרת באים ההורים. שלום הגברת. הבנו שאת מציקה לבן שלה. אני מציקה לבן? לא מציקה כלום. רק הסברתי ששתיים ושתיים זה 4. הוא לא רצה. הוא רצה שזה 22. את לא פה לכפות רצונך על התלמידים. את פה כדי לכבדם, לעודדם, לחזקם, ולעזור להם לגלות אישיותם. אבל זה שקר. זה שקר, אומרת האמא. וויץ', מכשפה, סתירה למורה. למחרת בא המנהל, הייתה לך תקלה עם הורים. לי הייתה תקלה, היא נתנה לי סתירה. את צריכה להתנצל. אני צריכה להתנצל? כן, את צריכה להתנצל. אבל היא התעקשה לומר 2 ו-2 זה 22. תראי, את לא מורה כדי לקבוע דברים. את מורה בשביל לחנך, להסביר וזה וזה. למחרת בא לבית הספר, הפגנה רבתי, מאות הורים עם שלטים, עם מצונת ילדים, אז למה את מורה? לכי לרוסיה, קומוניסטית, זה העלבון הידוע בארצות הברית, קומוניסטית, בנס, השרת הכניס אותה, סגרת את זה. למחרת מוזמנת בוועדה האקדמית. 6 פרופסורים, אני מעונבים. אם כן, גברת, מה הבעיה? אין בעיה. אמרתי ששתיים ושתיים זה 4, והילד התעקש 22. אז מה? מה זה אז מה? זה לא נכון. גברת, את לא יודעת מה זה חופש אקדמי? כן, אבל זה לא אמת אקדמית. את צריכה להתיישר על פי החופש האקדמי. אם לא, לא תוכל להיות מורה. מורה. מה? כן, אנחנו מצטערים, את מפותחת. חזור את הביתה מרוגזת, מדליקה טלוויזיה. אם כן, שמעתם את הפרשה, כמה זה 2 ועוד 2, אם כן, נזמין פרופסור רוטן, פרופסור רוטן, כמה 2 ו-2? 2 ו-2 זה 4, תודה רבה. הזמנו עוד פרופסור וויליאמסון, כמה 2 ו-2? 2 זה 22. אם כן, אתם רואים, המאזינים הצופים, שהדעות חלוקה, סוגרת את הטלוויזיה. למחרת, טלפון, את מוזמנת לבית הספר. נו, ברוך השם. נכנסת סוללה של עיתונאים והמנהל. אתם רואים, עשינו כל מה שיכולנו לבוא לקראתה. אבל היא מסרבת, היא מתעקשת. מה נעשה? היא לא פתוחה, היא לא מכילה. אבל אנחנו לא שונאים אותה. וכדי להראות את זה, נשלם למשכורת על החודש הזה שמגיע ל-$2,000, וגם על החודש הבא שהיא לא עובדת, $2,000. הנה $4,000. היא אומרת, לא, $22,000. איזה כישרון. אפשר למצוא את זה באינטרנט, ביוטיוב. אלטרנטיב מאץ. יש, זה באנגלית, אבל זה אנגלית פשוטה, ויש גם, אם רוצים, כיתובית. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אם כן, אין אמת. אגב, הילד זה הוא. אחר
כך הוא עשה תשובה. ולכן אין מה לדבר עם פנחס, עם זמרי, אין מה לדבר. מי שאין מה לדבר, זה מה שעשה פנחס. הוא עשה את זה בשביל, מתוך אהבה, מתוך שלום, ובזה יציב את עם ישראל. טוב, עד כאן, בעזרת השם.